שלום לכם. זה לקח 80 שנה, יותר מ-80 שנה, אבל הנה, הם הגיעו לשלטון, האחים המוסלמים, במצרים, בתוניסיה, ואם ירצה אללה או המזל, יכול להיות שזה יקרה גם במדינות ערביות אחרות, הרי זו אחת המטרות שלהם, של האחים המוסלמים, פן-אסלאמיזם, כלומר, אומה מוסלמית אחת. אז אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לספר שקיים אצלנו, בעברית, האחים המוסלמים, חזון דתי במציאות משתנה. הספר הזה הופיע בהוצאת הקיבוץ המאוחד, וזה בעצם קובץ מאמרים המבוסס על סימפוזיון שהתרחש שהיה באוניברסיטת חיפה לפני כמה שנים. ערכו אותו מאיר חתינה, שהוא ראש המרכז לחקר האסלאם באוניברסיטה העברית, ואורי קופפרשמיט מאוניברסיטת חיפה. אז כל מה שאתם רציתם לדעת או לא רציתם לדעת על האחים המוסלמים הופיע כאן. התנועה הזאת, שאחת השלוחות שלה הוא החמאס שלנו. שלום לך, מאיר חתינה. שלום רב. מה שבולט מאוד בספר זה שהתנועה הזאת, שאנחנו בדרך כלל מתייחסים אליה כאל תנועה ריאקציונית, תנועה פונדמנטליסטית שרוצה להחזיר את כל העולם הערבי לאסלאם המקורי, לערכים המקוריים של האסלאם, היא בעצם תנועה של רפורמה, של התקדמות. של קדמה, של אפילו עם סממנים ליברליים, נכון? בהחלט שיש את האספקטים האלה, ההיבטים הללו, ואני חושב שאם ניקח גם פרספקטיבה היסטורית, זה יחזק עוד יותר את הטיעון הזה. ולכן גם אני חושב שזה הערך המוסף של הספר הזה, או הקובץ, שהוא מרכז גם את מיטב החוקרים בארץ, לתת איזושהי פרספקטיבה היסטורית, גם כתופעה מרחבית, להראות שלכל תנועה יש את הנסיבות שלה, אבל יש איזשהו מגמה, איזושהי מגמה של אדפטציה, של הסתגלות, ודאי לא של ריאקציה, זו תנועה ריאלית, מפוקחת, עם היד על הדופק, ודי מרושטת במרחבים שבהם היא פועלת. כן, אבל במקור, בכל זאת, הרעיון המרכזי, או אולי המניע המרכזי של חסן אל-בנא, המורה הצנוע הזה, שהקים את התנועה ב-1928, אולי המניע העיקרי שלה היה נגד, נגד המערב, נגד האימפריאליזם, נגד הקולוניאליזם, נכון? זה היה היצר הראשון. טוב, צריך להבין שזו תנועה שצמחה על רקע של פאתוס ושל מציאות בעייתית, גם מאבק בנוכחות הבריטית או הצרפתית, גם שסעים חברתיים כלכליים. חוט השדרה של התנועה שחסן אל-בנא ייצג אותה זה של משכילים מודרניים שעברו איזשהו מסבר של ציפיות, רכשו השכלה מודרנית, יצאו לשוק העבודה ולא בהכרח מצאו את מקומם וגם לא קיבלו דריסת רגל בפוליטיקה, זו הייתה פוליטיקה של מכבדים, פוליטיקה סגורה יחסית. והיו כאן קולות חדשים שלא נתנו להם פתחון פה. אז יש את הפאתוס, יש את הלהט, יש את הביקורת, אבל צריך לבחון את זה קודם כל בקונטקסט שבו התנועה הזאת צמחה והתגבשה. אני אתן לך דוגמה אחת, אבל בכל זאת אתה כבר מאתר את הסימנים היותר מתונים, היותר מפוקחים. למשל, הפאתוס של הג'יהאד. כן. חסן אל-בנא היום מצוטט, או כבר כמה עשורים מצוטט, כאייקון של המרטיריום, של ההקרבה העצמית. שהידים. כן, שהידים. עכשיו, נכון, הוא כתב והוא דיבר והוא הנחיל את התפיסה של ג'יהאד אקטיבי, אבל בפועל הוא יישם אותו. הוא יישם את הג'יהאד הזה כלפי כופרים קונבנציונליים, שזה הבריטים והציונים במלחמת 48. כשזה הגיע לבית המצרי או לבית הסורי, יש גם דוגמאות של מנהיגים אחרים, אתה תראה שהג'יהאד הזה, הג'יהאד המיליטרי התחלף בג'יהאד קהילתי, יותר הכשרת הלבבות. אלימות, אבל רק כלפי מה שנתפס כגורמים חיצוניים. במידה רבה, אבל מה שכן חשוב להדגיש בשבילך, שהאחים המוסלמים, גם במצרים, גם בסוריה וגם בסודן, פתחו תיבת פנדורה, במובן הזה שהם העלו את רף התביעה מהשליטים המקומיים לקדם גם רווחה כלכלית וחברתית וגם לשדרג את האיכות המוסרית של המדינה. ובכך הם שימשו איזשהו מקור השראה עבור הרדיקלים שבאו אחריהם בשנות ה-60 ואילך.
טוב, לכן נראה קצת מוזר שהחמאס שנתפס אצלנו, ולא רק בטעות, אלא משום שזאת מציאות, כתנועה אלימה ביותר, תנועה שמקדמת, שמארגנת, שמעודדת טרור והקרבה, היא תנועה שהיא כולה הכי מוסלמית. איך זה יכול להיות? הרי אין שם מתינות. לא רואים בחמאס מתינות, רואים רק קיצוניות ואלימות. אוקיי, הסיפור של חמאס הוא באמת מעניין. כמה שאנחנו מדברים על שלוחה של אחי המוסלמים, אולי קצת היסטוריה לסדר את התמונה. למעשה, אחי המוסלמים קיימים בזירה הפלסטינית, נקרא לזה, מ-48. כשלוחה של האחים במצרים. השתתפו בעצם במלחמת מת. התנגדו לציונים במלחמת השחרור. היו סניפים של האחים, גם ברצועת עזה וגם בגדה המערבית. זה היה נכון עד 87. ב-87 הייתה האינתיפאדה הראשונה, ואז אנחנו רואים את ההופעה של חמאס. עכשיו, כשחמאס הופיע, היא לא התנערה מהמטען ההיסטורי האידיאולוגי של האחים המוסלמים. בכל זאת, הייתה כאן איזושהי כמה עשרות שנים של הצבר, גם אידיאולוגי, גם קהילתי. מה שכן, היא הכניסה ערך מוסף. ועוד איזושהי נישה שהייתה חסרה לשיח של אחים מוסלמים עד 87, שזה עניין של הג'יהאד והתנגדות מזוימת לכיבוש. ואז אנחנו מוצאים את האמנה של אוגוסט 88, האמנה האסלאמית של חמאס, שזה איזשהו טקסט אידיאולוגי שנותן קריאת כיוון, מקבע את מעמדה של חמאס כתנועה חדשה, ומצדיק גם את המאבק שלה מול ישראל, וגם היריבות שלה מול אש"ף, אחר כך הרשות הפלסטינית. אז האחים המוסלמים מכניסים את הממד של ג'יהאד, של התנגדות מזוינת, אבל הם לא מתנערים ממה שנקרא הדאווה, שזה שם קוד לכל הפעילות הקהילתית, חינוכית, של הכשרת הלבבות. טוב, אתם יודעים שזו תנועה דואלית. הסיבות להצלחת החמאס בקרב הציבור הפלסטיני. העזרה ההדדית, בתי הספר, הסעד, כל הדברים האלה. אבל תראה, אם אתה קורא את האמנה של החמאס, אתה רואה שם דברים הזויים, כמו האשמת היהודים במהפכה הצרפתית, או בהקמת ארגונים כמו ליינס ורוטרי. האם האחים המוסלמים במצרים חותמים על השטויות האלה? העניין של יהודים וציונות זה שם קוד או רפרנס שבדרך כלל מציינים אותו כחלק מבנייה של דה-לגיטימציה של היריב, כחלק מהצדקה של הקיום שלך. כלומר, קל מאוד להאשים את היהודים, הם מוכתמים לכל אורך ההיסטוריה המוסלמית והערבית, וקל מאוד לעשות בזה שימוש. כלומר, גם בקהיר יגידו אותו דבר? יש. האחים המוסלמים אומרים אותו דבר על ישראל? אותם ביטויים כמו החמאס באמנה שלו? לא בהכרח אותם ביטויים, אבל צריך לזכור שהסיטואציה של חמאס היא שונה. Mm-hmm. נאבקת נגד כיבוש, נגד כיבוש שהוא גם כופר וגם משחית. כלומר, הלהט וההקצנה mm-hmm. יותר, הם יותר מודגשים. כן, בשורה הראשונה. בשורה הראשונה. אבל עדיין אני אומר, זו תנועה דואלית. תנועה mm-hmm. קהילתית-חברתית mm-hmm. ותנועה פוליטית-מיליטרית. המאבק המזוין תופס חלק חשוב, אבל הוא לא מאפיל על החלק הקהילתי, כי אחרת אי אפשר להסביר את השדרוג במעמדה של חמאס בלי לשקלל את הממד הקהילתי. הבחירות של 2006 זה לא רק בגלל הדיבידנד הפוליטי שחמאס קצרה מול ישראל. זה עבודת תשתית, זה הכשרת הלבבות. והעניין של פיגועי ההתאבדות למשל, זה גם נשק טקטי, זה לא אסטרטגי. הוא מותאם לנסיבות, הוא מבוקר, אין לך יחידה קבועה של מתאבדים, אין לך שימוש בנשים לרוב, אין לך שימוש בילדים. כל זה חלק משיח ודיאלוג עם הציבור והבנה שיש כאן מגבלות, יש כאן פרמטרים שצריך לפעול לפיהם. אז צריך לראות את חמאס כתנועה פרגמטית עם ממד צבאי, כי בכל זאת הסיטואציה היא של כיבוש, ו... כשהאמנה האסלאמית נוסחה ב-88, צריך לזכור, זו תנועה צעירה. עם להט, הדור של הצעירים משתלט למעשה על האחים המוסלמים. עכשיו, איך חמאס שדרגה תוך זמן קצר את המעמד שלה מהאינתיפאדה הראשונה? בכך שהיא בלעה את התשתית של האחים המוסלמים, היא לא התנערה, היא לא הפנתה עורף לתנועת האם, כמו שעשו פלגים שפרשו מתנועות האם אחרות, אבל נשארו ללא תשתית. ולכן גם המרכיב של הדאווה נכנס. אגב, אם אתה קורא את האמנה, אתה מוצא שם סעיפים שמסגירים את האוריינטציה של פעילות קהילתית. כן, כן, זה כן, אבל אני דווקא מתמקד בעניין האלים. כי תראה, האחים המוסלמים במצרים,
גם הם שם נעשו פעולות אלימות, למשל נגד תיירים. היו פיגועים נגד תיירים, זאת אומרת, הם לא, אז נכון, אולי לא כלפי אוכלוסייה מצרית, אבל הם בהחלט לא מתנערים מאלימות. האחים המוסלמים לא נקטו, האלימות שאתה מדבר עליה, הפגיעה בתיירים, זה דווקא ארגונים שפרשו מהאחים המוסלמים. האחים המוסלמים, מרכז הכובד, אחרי שהוא עבר את הגל של גל הדיכוי והאכזריות של המשטר הנאצרי וגם המשטר הבאתי, איך שהוא התביית ונכנס לכיוון יותר לגלי. אלו שנקטו באלימות היו דווקא הארגונים שפרשו מהאחים המוסלמים וביקרו אותם על כך שהם מקבלים יותר את סדר היום הפוליטי. תראה, אם אנחנו מזדהים, בספר שלך מופיע הסמל של האחים המוסלמים, והסמל הזה הוא הקוראן, ושתי חרבות בהצלבה. זאת אומרת, פה ברור שיש סמל שהוא אלים, חרב זה לא איזה משהו שהוא סתם דקורציה, הכוונה שאנחנו נלחמים. ואז מופיע הסמל של המפלגה שנוסדה כשלוחה של האחים המוסלמים, מפלגת השלטון היום במצרים, מפלגת החירות והצדק, והסמל הזה הוא סמל באמת מפויס, עם פרח כזה ומוזניים, מוזניים של צדק. אז התהליך הזה הוא תהליך מאוד מעניין, השאלה הוא אם הוא הסוואה. שאלה באמת חשובה, אבל סמלים יש להם גם תפקיד, הם גם מבטאים איזושהי אבולוציה, איזושהי התפתחות בשיח של התנועה, ואני חושב שזה יפה מאוד שלקחת את הלוגו הראשון הפורמטיבי של... אבל הוא לא בוטל, הוא קיים. הוא לא בוטל של החרב והקוראן, ותחת הסיסמה וועידו, שזה איקונו, כלומר העניין של הפעולה, של האקטיביזם, זה כמו הצופים. כן, יפה. כלומר, אתה מוצא גם דמיון בצופים. אבל אני אומר, ברגע שהלכת ללוגו השני, לסמל של המפלגה, של הצדק והחירות, של החירות והצדק, זה כן מבטא אבולוציה, זה תהליך ארוך שהאחים המוסלמים עברו, על רקע התחככות הולכת וגוברת עם ה... מדינה, עם המוסדות של המדינה, צריך לזכור שמצרים פתחה את הזירה הפוליטית, גם אם בצורה נזילה ויחסית, כבר בשנות ה-70, הם השתתפו בפרלמנטים, הם רצו בבחירות, עלה דור חדש של צעירים, יותר מרושת, גם במרחב הגלובלי, התמונה היא יותר מורכבת, ואולי הלוגו קצת ניטרלי כזה, או מפויס מדי, אבל הוא בהחלט משקף איזושהי מגמה ועניין של חירות. האחים המוסלמים למדו להפנים חלק מהערכים הדמוקרטים, הליברליים, ולהמשיך ולנגן על הדגל של צדק חברתי. זה דגל שהם נושאים אותו כבר משנות ה-20, והוא קיים גם באופן מרחבי. העניין הזה של הדמוקרטיה, צריך לזכור, האחים המוסלמים מתחככים עם הסיפור של הדמוקרטיה כבר בסוף שנות ה-20, ה-30. בסוריה משתלבים בפרלמנט, רצים בממשלה, בסודן בכלל, יש אפילו בריתות עם קומוניסטים. כן, אבל עד שהם לא יאבדו את השלטון כתוצאה מבחירות, אנחנו לא נוכל לדעת אם הם באמת דמוקרטים. דמוקרטיה זה רק אם אתה מקבל את התוצאות של הבחירות. ההנחה היא שהם, ברגע שהם מגיעים לשלטון, הם נשארים בשלטון. כל מה שאני יכול להגיד, שהאחים המוסלמים עשו כברת דרך לעבר הבנייה והפנמה של מבנים וערכים דמוקרטיים, אבל יש גם קווים אדומים. בכל זאת, לצד הדגל של עוצמה פוליטית, כי האחים המוסלמים חתרו ועדיין חותרים לעוצמה פוליטית. זה אחד מהסדר היום שלהם. כי הם באים ואומרים, דת ומדינה הולכים ביחד. אבל יש גם את הדגל של אותנטיות תרבותית. אותנטיות תרבותית זה איזשהו מייחד אתי, שאמור לבדל את האסלאם או את האתוס האסלאמי מתרבויות שכנות, על רקע טשטוש של גבולות וחדירה של התרבות המערבית. כאן נוצרות דילמות, יש אתגרים, מעמד האישה, מעמדם של מיעוטים דתיים, היחס ליריבים אידיאולוגיים, ליברליים או לתרבות המערבית. יש כאן לא מעט דילמות ומצוקות, אבל כשאתה מניף שני דגלים, עוצמה פוליטית ואותנטיות תרבותית, אתה נקלע לצורך לשיח וללבן דברים, ויש ויכוחים בתוך האחים המוסלמים, זה לא דבר שהוא הרמטי. כן, השאלה, המבחן יהיה, יכול להיות שהוא יהיה בקרוב, אם יקום כוח שלא מתנער מן האסלאם, לא מקבל את התפיסה שהאסלאם צריך להיות בתשתית, היסוד של ההוויה בעולם הערבי, ואז נשאלת השאלה אם האחים המוסלמים לא יראו בתנועה כזאת תנועה של כופרים, שהכל מותר אז כדי למנוע את השתלטותה.
זו גישה טוטלית, זו גישה טוטלית. לא יכול להיות אחרת מבחינתם. האסלאם צריך לשלוט. כן, השאלה איך אתה מגדיר את האסלאם? מה האופי של השריעה, של החוק הדתי שאתה רוצה ליישם? אתה רואה שסדר היום של האחים המוסלמים הוא יותר אזרחי. הוא לא מתמקד רק בעניין הדתי. הוא מדבר על שלל של תחומים ומרחבים. זו לא תנועה דתית, היא תנועה רב-ממדית. עכשיו, יש זרם שפרש מהאחים המוסלמים בשנות ה-80, סוף שנות ה-80, זרם הווסטי, זרם המרכז, שהוא באמת הלך לכיוון של מדינה אזרחית, כן? אבל האחים המוסלמים תוך כמה זמן הצליחו לנער את הזרם הזה, ובשלב מסוים כשהאביב הערבי פרץ, הם שילבו חלק מהאלמנטים שלו בתוך התנועה, ואז אתה רואה את התוצר במפלגה של הצדק והפיתוח. אנחנו מדברים על מדינות שונות, דיברנו, הזכרתי את טוניסיה, ויש כמובן בסוריה. טוניס זה גם מקרה מעניין, כי זה גם סוג של האחים המוסלמים בטוניס. כן, אבל ההנחה היא שיש איזה אינטרנציונל, נכון? כמו שהיה אינטרנציונל קומוניסטי. אבל אתה אומר שיש דבר כזה במאמר הפותח, יש איזה דבר כזה, ארגון גג, אבל הוא לא פעיל, הוא לא יעיל. כל הסיפור של אינטרנציונל או פן-אסלאמיות, זה לא קיים ברמה הפוליטית הקונקרטית. יש סולידריות, יש הזדהות, אבל כל תנועה היא לנפשה. וזה מלמד על כך שאנחנו מדברים גם על התנועה הלאומית, תנועה שהפנימה את המרחב הטריטוריאלי הלאומי שבו היא פועלת, היא גם עברה תהליך של פדגוגיה, של הכשרה של הישות המקומית, בכל זאת היה איזשהו פרויקט של מדינה לאחר הקריסה של האימפריה העות'מאנית. יש הבנייה של הדברים הללו, אתה לא מדבר על פן אסלאמי, הרעיון הזה כבר קרס בסוף המאה ה-19. כלומר, לא, הרעיון של מדינה אסלאמית... זה נכון גם לגבי חמאס. כלומר, לא, הרעיון של נניח מחר בסוריה השלטון ייפול לידי האחים המוסלמים, אתה יכול להעלות על הדעת שתקום, כמו שהיה בתקופת נאסר, שיקום איחוד מצרי-סורי בשלטון האחים המוסלמים? זה לא מעשי, זה לא ריאלי, גם כל תנועה יודעת בדיוק מה המגבלות שלה. האיחוד הזה, אגב... תנועות לאומיות. אגב, האיחוד הזה, בשיא הקריזמה של נאצר והיכולת שלו לסחוף את ההמונים, יחזיק רק 3 שנים, האיחוד הזה. לא, בסדר, אבל אולי זו השאיפה. כמו שהייתה שאיפה פן-ערבית, יכול להיות שהשאיפה הפן-אסלאמית גם דוגלת ביצירת מדינה אסלאמית אחת. אני אגיד לך מה, מה שמאפיין את התנועות האסלאמיות המודרניות זה גם יש שכנוע פנימי ויש ריאליזם פוליטי. השכנוע הפנימי מבין שהפן-אסלאמיות זה דבר שהוא שווק חיים, הוא לא ריאלי. העניין של הריאליזם זה לפעול במסגרת המגבלות שקיימות, וברור שדבר כזה לא יכול לקרום עור וגידים. מי האויב הפנימי שלהם? כי אנחנו יודעים מי האויב החיצוני. אבל מי מבחינתם הוא האויב הפנימי? האויב הפנימי בגדול אפשר לסמן אותו ככל מי שמטיל ספקנות. בחזון הדתי, כל מי שמערער מוסכמות חברתיות ועושה איזושהי השחתה תרבותית לגבי מתירנות של נשים, לגבי שילוב של מיעוטים, למרות שהדברים הללו, האחים המוסלמים כן קידמו את הדברים הללו, הם בעצמם היו סוכן של דמוקרטיזציה. כפי שגם נראה כמה בכמה חיבורים פרופסור מנואל סיוון. שיפור מעמד האישה. שיפור מעמד האישה, אבל יש קווים אדומים, כן. למשל לגבי נשים, האחים המוסלמים כבר השלימו מזמן עם זה שהיא נמצאת במרחב הציבורי. אי אפשר להשיג את הגלגל לאחור ולהחזיר אותה. לומד באוניברסיטה. לומד באוניברסיטה ומשולד בשוק העבודה, אבל אתה צריך כמה סממנים שייצרו את המאחד האתי הזה שמבדיל בין החברה המוסלמית לחברות אחרות. ואז למשל, העניין של רעלה הוא איזשהו סממן שנותן את אותה אותנטיות תרבותית שדיברתי עליה מקודם. אבל נדמה לי שהאויב הפנימי המסוכן ביותר הוא דווקא התנועות האסלאמיסטיות הקיצוניות יותר. כלומר, אל-קאידה, שאתה כותב על זה מאמר, שאפילו רואה באחים המוסלמים כופרים, עד כדי כך, ותמיד מי שלא מסכים איתו הוא כופר באסלאם. אז, ותנועות סלפיסטיות, הווהביזם בערב הסעודית, לא בדיוק חבר של האחים המוסלמים. לא בהכרח חבר, ואגב, האחים המוסלמים גם הושפעו מכמה תפיסות של הווהביות הסעודית. עכשיו, אכן, יש ארגונים שהם בצד הקיצוני יותר, הימני יותר. הזכרת את הסלפים, מפלגת הנור, אל-קאידה, אגב, אין לו כמעט נוכחות במצרים, גם במקומות אחרים. אל-קאידה זה תנועה שיצאה בכל תרועה רמה, אבל סיימה באיזושהי מצוקה. האביב הערבי בסופו של דבר הוכיח שהקו הלגליסטי, ההדרגתי,
המפויס יותר הוא זה שמנצח, וזה מה שגם אפשר לאחים המוסלמים, גם בתוניס, גם במצרים, לקצור את הפירות. כך שאל-קאידה אני חושב שהוא שחקן משני. בסדר, אבל הוא יכול להיות... הוא גם עצמו מבין שהוא... הוא אלים, הוא אלים. הוא אלים, נכון. הוא יכול לשבש, הוא יכול... נכון, יכול לשבש. אבל אני נזכור בכל זאת שהאיש שפיקד על הפעולה בניו יורק, בגלי התאומים, היה בחור מצרי. כן, לא רק בחור מצרי, נכון. רוב המפגעים באו מהמזרח התיכון וגם הצליחו להציע. המנהיג היה מצרי. כן, כן. מוחמד עטה, אם אני לא טועה. אבל הנקודה היא עדיין, התמונה הכללית שאל-קאידה איבד מהתנופה שלו. יש לו באמת את מרחב המחיה בעיראק, אולי קצת באפגניסטן, אבל בעולם הערבי הוא לא עיקה שורשים, גם בגלל שהוא לא התמקד ביצירה של תשתית ארגונית, חברתית, כמו האחים המוסלמים או כמו הסלפים. אז באמת, יכול להיות שארגון שווה יותר רציני עבור האחים המוסלמים זה הסלפים. אבל גם הם עדיין לא שולטים במרחב הציבורי. אבל הם הרי בעצם בבחירות שהיו במצרים היו... הם מאתגרים את האחים המוסלמים, נותנים להם קצת צבע. הם גם שותפים איתם, הם בעצם שותפים לרוב הזה שהגיע לשלטון במצרים. אבל מה מבדיל ביניהם? זאת אומרת, הם לא מקבלים את ה... את הקדמה, לא קיבלו את הליברליות, לא קיבלו את הדמוקרטיה. הם יותר מסויגים כלפי התרבות המערבית, הם יותר מסויגים כלפי המערכת הפרלמנטרית. אבל הם משתתפים במשחק. הם משתתפים, נכון, הם משתתפים. אגב, עד האביב הערבי, עד מהפכת הנילוס, הם היו מחוץ לתמונה והתמקדו בעטפה. כלומר, בסדר יום יותר צנוע. והאביב הערבי פתח להם את התיאבון הפוליטי, והם נכנסו לתמונה ו... תרגמו את הכוח שהיה להם בקהילה לרמה הפוליטית. אבל עדיין האחים המוסלמים, לא הם כן סופרים אותם, זה כן חשוב לאחים המוסלמים, אבל עדיין הם לא רואים בהם יריב שווה ערך, והתשתית של האחים המוסלמים היא עדיין יותר איכותית. התשתית הזאת היא בעיקר תשתית עירונית, זאת אומרת, לא בדיוק בערים הגדולות, כי אנחנו ראינו בבחירות שבערים הגדולות התנועות האזרחיות או החילוניות ניצחו, אבל ערים קטנות, פרברים של ערים גדולות, ואתה אומר, לא העיקרים, לא הכפר המצרי, שזה רוב האוכלוסייה, רוב הפלאחים. ובכל זאת הם הצביעו עבורם, אותם פלאחים, נכון? בבחירות. כן. אבל האחים המוסלמים, מבחינת אידיאולוגיה, לא הגיעו כל כך לכפר. הם בעיקר תנועה בורגנית, זר בורגנית, עירונית. בנית, הוא מעמד ביניים עירוני. התופעה של האחים המוסלמים, ואני כאן, אני חושב שהרובד ההיסטורי יותר חשוב, כלומר, אי הגישה לכפרים זה יותר בעירייה היסטורית. כלומר, האחים המוסלמים צמחו במרכזים אורבניים. זה מרכז העצבים של הפוליטיקה, כאן אתה גם יכול יותר לקדם את המעמד שלך. העניין של הכפרים גם היו הבדלי תרבות ומנטליות, אבל מי שהיווה חלק מהכוח האנושי של האחים המוסלמים זה אותם בני כפרים. כפרים שהגיעו להרים בגלל המצוקות במרחב האגררי, הגיעו להרים והכלסו רובי עוני, והם שימשו מקור תמיכה עבור האחים המוסלמים. מסוד הקסם של האחים המוסלמים זה היכולת להכיל מגזרים. כאן אני יכול להשתמש במונח שלקוח דווקא מהמקרה של ש"ס, העניין של חרדיות רכה. כלומר, יש את הגרעין הקשה של ש"ס, אבל... מי שעוטף את הגרעין הקשה הזה, זה יותר מסורתיים. הם אלה שנותנים את עיקר הכוח האלקטורלי לש"ס. זה דבר לגבי אחר... בצבא. שמשרתים בצבא, כן. זה אותו דבר לגבי אחר מוסלמים. האחים המוסלמים גם משרתים בצבא, לא? יש גם, כן. כן, לא די, למה לא? יש, כן. עכשיו, החרדיות הרכה הזאת, בהחלט אפשר להכיל אותה גם על האחים המוסלמים. כלומר, יש את הגרעין הקשה, יש את חוט השדרה, אבל המגזרים שתומכים באחים המוסלמים הם לא בהכרח מזוהים בצורה טוטלית עם סדר היום הדתי. כן, יש להם, הם מביאים כל מיני אג'נדות. ולכן גם האחים המוסלמים חייבים להיות קשובים יותר למגזרים הללו. זה לא שהם פועלים בחלל ריק ומקדמים רק את הסדר היום הסקטוריאלי הספציפי שלהם. תמונה יותר מורכבת. עכשיו, לגבי העניין של הכפרי, ככל שהמדינה רישתה את האחיזה שלה במרחב האגררי, מטבע הדברים, יש מרכוז של המערכת, ואז אתה גם מכיל את הכפרים, וזה מה שקרה בעשורים האחרונים. עכשיו, הם בשלטון מעט זמן, קשה מאוד להאריך עם טווח כל כך קצר, אבל בכל זאת, אם הקולוניאליזם, אם העולם החיצון הוא האויב הגדול, משום שהוא הביא את הערכים של העולם הערבי, הם לא הערכים שלנו, כיצד הערכים המוסלמים במצרים בתוניסיה, בשנה האחרונה נאמר, מתנהגים כלפי העולם החיצוני?
חושב שהאמרה... האם יש עוינות, האם יש בכל זאת ניסיונות של שיתוף פעולה? או כי העולם כמנהגו נוהג, בעצם הם הגיעו לשלטון וממשיכים במדיניות שהיא לא שונה במהותה מהמדיניות של מובארק. אני חושב שהאמרה של שרון, מה שרואים מכאן לא רואים משם, בהחלט נכונה גם לכם עושים שהם הגיעו לשלטון במצרים, בתוניס. התמונה היא יותר מורכבת, זו לא תנועה שמקדשת את התנגשות הציביליזציות, בהחלט עם ראייה מפוקחת, יחסי גומלין. צריך להבין שמצרים וטוניס זה חברות על סף קריסה, על סף אנרכיה, כלומר אתה צריך גם תקציבים, אתה גם צריך איזשהו שקט תעשייתי מסביב, כן? הדברים הללו חשובים, ובאמת סדר היום מבית הוא יותר אקוטי, יותר חשוב עבור מצרים עבור טוניס, והראיה שמורסי טיווח בין ישראל לבין הפלסטינים כשהיה את המבצע האחרון, כלומר. כן, טוב, יש אינטרס מצרי כמובן. כן. מה הסיכויים שלהם? שאלה קשה, אבל אני רק אגיד דבר, האביב הערבי לא פרץ על רקע דתי. הוא פרץ על רקע של חירויות, הרחבה של חירויות אישיות, של דמוקרטיה, של צדק חברתי. זה סדר היום שהאחים המוסלמים צריכים להתמודד איתו. וזה גם המבחן הלגיטימיות שלהם. ובכך דינם לא שונה מדינם של המשטרים שהם אותם הם החליפו. כן? כלומר, זה המבחן העיקרי, וימים יגידו. הימים יגידו זה נכון. תודה רבה לך. תודה רבה לך.